כאן זה לב ואותך הלוזב אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים המנגינות שבת אחים דיירים יקרים, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אתכם, חושבים עליכם בוקר ולילה, איך להנעים את הזמן שלכם ואיך להגיע בעזרת השם לליל הסדר בצורה הכי נכונה, גם מצד משרד הבריאות ורופא הבית ומצד שני, גם באווירה משפחתית. אז בעזרת השם שתדעו שאנחנו מאוד אוהבים אתכם ומאחלים שנעבור את התקופה הזאת בריאים ושלמים. Our dear residents, we love you very much and we care about you very much. We know it's not an easy time and we're trying to do the maximum day and night to think how to make things are much better and good, healthy and spiritual as well. And also about Leil HaSeder, we're working on it and we'll find the right way to do it according to the Minister of Health and our doctors. Be'ezrat Hashem, Chag Sameach, Ohevet Otchem. דיירים יקרים, שלום, אנחנו כאן בתפעול, עובדים מאוד מאוד קשה, בשמחה גדולה, להכין לכם את ערכות ליל הסדר, ואת כל שאר הדברים, מה שצריך, אוכל, תרופות, משלוחים, ובעיקר הרבה חיבוקים, אוהבים אתכם מאוד ומחכים לראות אתכם במסדרונות, באולמות, בחדר האוכל, בלובי יושבים, עוד מעט זה נגמר. דיירים נכבדים, אני מאחל לכם חג כשר ושמח, עשינו כל מאמץ להכשיר את המטבח, שיהיה לכם אוכל כשר, גלת כשר לפסח, ואנחנו מקווים מאוד שתיהנו מזה ונזכה שכל הגזרה תתבטל, ונזכה לביאת משיח תקף ומיד ממש. דיירים יקרים, אני כל כך מתגעגעת אליכם, ממש, אתם כל כך חסרים לי במסדרונות, במרפאה, בכל הבניין. אני מאחלת לכם רק טוב ורק בריאות ובשורות טובות ובעזרת השם עם ההשתתפות של כולם והשיתוף פעולה של כולם נצא מזה יותר חזקים וטובים ואני מאחלת לכם רק בריאות וחג כשר ושמח אוהבת השירה היי דיירים, רזידנטס I miss you so much. I miss you in the hallways. I miss you in the mirpa'a. I miss you in my office. I miss seeing you all around the building. I really, really hope that you guys are getting through this with flying colors and that you're managing to get through it. You guys are amazing, amazing, amazing. I wish you just good news. And we should all come out of this healthy and strong and united together. And may be zocha to see the Mashiach coming very, very soon. And I wish you all a chag, kasher ושמח. דיירים יקרים לנו, שהם כמו משפחתנו. דבר ראשון, אני אוכל להגיד לכם שכל יום הילדים שואלים, מה שלום הדיירים? איך הם מסתדרים? איך הם יוצאים? איך הם לא יוצאים? איך הם עוברים את כל התקופה הזאת? כולנו מרגישים אתכם, חשים אתכם, חושבים עליכם ומאחלים לכולנו, לכל עם ישראל, פסח כשר ושמח עם בשורות טובות. שבת אחים